You never feel happy. No, you won't. Until you try. You never feel happy. אתם אוהבים בשר? כן. אני אוהב בשר. מאוד אוהבת בשר, אדום אדום, טרי טרי, וזה צריך להיות אנטריקוט. האמת שלנו, זה טכנולוגיה קצת אחרת, זה אין דם. אני רוצה שתקחי חתיכה של המבורגר, תתאמי, תגידי לנו אם זה טעים. טעים ומעניין. אוהב סבבה. ממש טעים. זה טוב? עשיתם אותו רבה קצת? לא הבאתם טעים. מנגליסט טוב? הבאנו מנגליסט אשכנזי. היא מזמינה הפוך משנינו. אשתי מבינה יותר ממני. בשר בשבילה זה כמו חמסן בשבילי. טעם מיוחד וטעים. טעים. אני אגיד לכם שזה לא בשר, שזה כל מה צומח. ככה. אני שייתי קודם. פעלת מרקה. אני גונב את זה. בכיף, תגנוב. אני גונב לך את זה.